אני נתי ואני מנכ"לית עמותת עמדה לחולי דמנציה ואלצהיימר. רק לתת לכם שני מספרים כי יש לי דקה. יש 150 אלף איש עם דמנציה ואלצהיימר בישראל. יש מגיל 74, רשות האוכלוסין, תסתכלו עליי כי אתם לא אמונים על הזקנה אבל גם אתם כנראה תהיו זקנים. 37% מהאנשים בין גיל 74 ל-85 הם אנשים עם דמנציה ואלצהיימר, ולטפל בהם זה מאוד קשה. חלק מהם הם לא סיעודיים, אבל יש להם בעיות התנהגות קשות מאוד. אם רוצים לתעדף אנשים, אז אם מתעדפים ולבי איתכם אנשים נכים צעירים, ואני מבינה למה צריך לתעדף אותם, צריך גם לתעדף את האוכלוסייה הזאת. כי אף מטפל לא רוצה לטפל בהם, כי הרבה יותר קשה לטפל באדם עם בעיית התנהגות שאנחנו לא מבינים למה הוא מתנהג ככה, כי שיפוט המציאות שלו לקוי מאדם סיעודי, ונכון מאוד, יש פה את הבנה, ואין הכשרה לזה, למרות שאנחנו מדברים, ותיסם מכירה את זה, על ההכשרה. אז אם מתעדפים את זה וזה אוכלוסייה, וככל שאנחנו נתקדם בזמן, יהיו יותר אנשים זקנים, כי תוחלת החיים עולה, ויהיו יותר אנשים זקנים. תודה, תודה.